ראש המועצה המקומית הדתית, ראש מועצה הדתית, מר אליהו בן שטרית. וזאת הבלנית? תרצה. אז הבלנית, תגידי לנו כמה דברים על על המקווה. אני רוצה להודות לתורמים היקרים, שהשם ישמח אותם, כמו שהוא שימח אותי ואת כל הטובלות באזור. המקווה היה במצב מאוד מאוד לא נעים להגיע לפה. הוא תמיד היה זמין ונקי, אבל הוא לא היה מודרני, הוא לא היה יפה. עכשיו אני רואה שהמקווה ברמה של 10 כוכבים. אני מודה לכם מקרב לב, וגם הטובלות שלי. מגיעות רק מהיישוב או גם מסביב? מכל האזור מגיעים. גם קיבוצים. מקיבוצים. מגיעים מכל האזור, וזה מושב חילוני, חילוני מאוד, וכמעט כולם חילוניות באות לפה, ועכשיו עוד יותר יבואו, הם יהיו שמחים ויהנו להיכנס למקווה כזה זמין ויפה. תודה רבה לכם.